שומעים? כן. עוד חיה מתוקה עם פרווה חלקה ורקה. על ידידיי הולכי ארבעה בכל כוחי אגונן. חיות אני כה אוהב, זה יוצא מהלב. את חיי בלי היסוס למענן כאן אתן. יצורים חמודים שמהם כה הרבה לומדים. אדם כמותי מוכן לכל קורבן כדי לדאוג לשלומן. היא אין בחיי שום דבר מלבדן. כל מי שמוסמך אליי פה מוזמן. היי בחורים, תפלו בהם היטב. כי חיות הן עסק, יש רווח מהעסק. חוטף גונב, אוכל אותן, גובה כספים, מחזיר אותן. יש תעריף קבוע, לכלב מזדן ידוע. ויש גם מחירון, ממש כמו בית מלון, שמשלמים הבעלים על הטיפול שמקבלים. כלבים קטנים וגם גדולים, חיות מחמד. לכן אני אוהב אתכן. שכר גדול יש בצדכן. כן, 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 כן. תודה רבה שאתה נכנס לדבות של ה...